אבא של יוני הוא קבאי. הוא לא פוחד משום דבר. לא משריפות, לא מאכברים, אפילו לא מחסן אסרלה. רק מדבר אחד הוא כן פוחד, מהמכתב של המשכנתא. אז סיפרתי לו שאבא שלי קיבל מלאומי למשכנתאות משכנתא לא מפחידה. לאומי למשכנתאות מציג משכנתא בטוחה. בכל חודש אותו הסכום בדיוק. בלי מדד, בלי פריים, בלי הפתעות. לפרטים כוכבית 3200. לאומי למשכנתאות.